פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את חיים אני מכיר כבר הרבה שנים, לכן כשעברתי ליד הבית שהוא בונה, נכנסתי להגיד לו שלום. אחרי שהוא הראה לי את הבית, ישבנו יחד לכוס קפה, וחיים סיפר שהוא שמח שהגעתי, גם כדי שאשמח איתו בבית החדש שהוא בונה, אבל בעיקר כי יש לו שאלה. יש לי כאן שומר, הוא אמר, שאני משלם לו משכורת, רק כדי שישמור על הפועלים שעובדים אצלי, כי ביישוב שלנו אסור להכניס פועלים ללא שמירה. אלא שכשבדקתי עליו קצת לפני ששכרתי אותו, התברר לי שלמרות שאת אלה שהוא שומר עליהם, הוא די מחבב את מי שמשלם לו כדי שישמור עליהם, הוא ממש לא. הבחור הזה, אהרון, מפרסם כל יום לפחות הודעה אחת או שתיים נגד הציבור החרדי, והן מלאות בארס שאין לך מושג. נו, אמרתי לו, זה חדש לך שלא כולם אוהבים אותנו? את האמת לא אמר לי חיים, אבל מה שחדש לי זה שכששאלתי אותו למה הוא לא אוהב חרדים, ואם הוא בכלל מכיר חרדים, הוא מאוד כעס והתחיל לדרוש לי שהחרדים לא עובדים, וגם אלה שכן עובדים בשחור ולא משלמים מיסים, שזה ביזיון ולא מוסרי כל הזמן לקחת בלי לתת כלום, ואני, אמר לי חיים, מאוד כעסתי. שאתה תתלונן על אלו שעובדים בשחור, שאלתי אותו. ואיך אני משלם לך, שכחת? מה, כששכרתי אותך וביקשתי להעביר לך כסף ישירות לחשבון, לא אמרת לי רק במזומן? אז תגיד לי, אתה איך מי שעובד בשחור מתלונן על מי שעובד בשחור? ואתה יודע מה אמרתי לו? הם עוד לפחות רק עובדים בשחור, שזה לא בסדר, אבל אתה גם עובד בשחור, שזה לא בסדר, וגם משמיץ את מי שעובד בשחור, אז שאתה תדבר על מוסריות. מאז אהרון, הוא אמנם לא פתח יותר את הפה, אבל למרות זאת, יש משהו בסיפור שאני לא מבין. תגיד לי, איך אנשים מסוגלים להתלונן ולפסול אנשים אחרים, כשהם בעצמם לוקים באותו מום ממש? מה, הם טיפשים? ממש לא, אמרתי לו. זה קורה לכולנו, חיים. גם לי זה קרה, אבל לא עם המאבטח שלך, אלא עם חבר שלי יעקב שגר לידי. הבוקר לפני שהגעתי אליך, עצרתי במכולת כדי לקנות מוצרי חלב, ושם ליד המקרר החלבי פגשתי את יעקב כשהוא נובר במדפים. שאלתי אותו, מה עושים בחופש? מה אתה חושב? אמר לי יעקב, צריך להעסיק את הילדים, אנחנו בדרך ללונה פארק. עצרתי כאן רק כדי לקנות כמה מעדנים, כדי שיהיה לילדים מה לאכול כשהם מחכים בתור. נו, ולמה אתה מחפש כשיש לך ערימה של מעדנים מול העיניים? שאלתי את יעקב, ואז הוא הזדקף ועבר למצב מוכיח. את אלה, אהרון, אתה רציני? למה לא? שאלתי, מה לא בסדר? זה מעדנים בהכשר מהודר. הכשר זה לא הכל, פסק לי יעקב. הכשר מהודר זה אומנם הבסיס, אבל למרות זאת, הפסקנו לקנות מוצרים של החברה הזאת. למה? נו, אהרון, אני מתפלא עליך, לא שמעת? הם החליטו להפסיק לפרסם בערוץ תקשורת מסוים, רק בגלל שמה שאומרים שם לא מוצא חן בעיניהם, אז שאני אפרנס אותם. הפסקתי להיות שק חבטות, אהרון, אם הכסף שלנו מספיק טוב בשבילם, שיכילו גם את הדעות שלנו, גם אם הן שונות משלהם, ואם בכל זאת הם רוצים לחנוק לי את הפה, אני אחנוק להם את הכיס. כשיורקים עליי, אהרון, אמר לי יעקב, אני לא אומר שזה גשם, וכשנותנים לי סתירה, אני לא מנשק את היד שהרביצה לי. נגמרו הימים האלה. זה בסדר גמור, אמרתי ליעקב, אל תכעס, אני דווקא מסכים איתך, אלא שבדיוק בגלל זה יש משהו שאני לא מבין. מה יש פה להבין, אהרון? הלכה זה לא הכל, מהודר זה יופי, אבל מי שלא מכבד אותי, אני לא מפרנס אותו. גם את זה אני מסכים, אמרתי לו, אבל זה בדיוק מה שאני לא מבין. לא אמרת שאתם נוסעים ללונה פארק? אתה יודע, יעקב, שהלונה פארק פתוח בשבת. אז איך זה שאתה נלחם עבור הכבוד של הדעות שלך, ועבור הכבוד של השבת, אתה מתפשר? זה ממש לא דומה, אמר לי יעקב, עם האגודל של הפלפול. מה אתה משווה את הלונה פארק למעדנים? רואים שהרבה זמן, אהרון, לא פתח את הגמרא. ללונה פארק אין איסור הלכתי ללכת עם הילדים, גם אם הוא פתוח בשבת. בדקתי זה, תאמין לי, זה מותר. זה יכול להיות, אמרתי לו, אבל גם לאכול מעדנים של חברה שמזלזלת בך אין איסור, אז למה על הכבוד שלך אתה מקפיד כל כך, ואת הכבוד של השבת אתה משאיר לאחרים? אם אתה לא קונה מעדנים כדי לקופף את החברה בכיס, למה ללונה פארק אתה לא עושה בדיוק את אותו דבר? יש הבדל עצום, אהרון, אמר לי יעקב, כאילו היינו בבית המדרש. את המעדנים אני לא קונה
כי החברה שמייצרת אותם פוגעת בי ממש כעת כשאנחנו ליד המקרר. ללונה פארק לעומת זאת, אני הולך ארון באמצע השבוע, לא בשבת, ובאמצע השבוע הם לא מבזים אותי, וזה הבדל עצום, ואני גם מתפלא עליך, ארון, שאתה לא מבין את ההבדל הזה. זה נכון, אמרתי ליעקב, אתה באמת לא הולך ללונה פארק בשבת, אבל אותי לימדו שמי שיורק על אמא שלך ביום ראשון, אתה לא קונה אצלו גם ביום שני, וזאת למרות שביום שני הוא לא יורק עליה. אלא שאז בדיוק חברים, יעקב אמר שמחכים לו ברכב, ושנמשיך לדון בזה אחרי שהוא יחזור מהלונה פארק, ואחרי שהילדים שלו יגמרו לאכול את המעדנים של החברה שלא סותמת לו את הפה. אתה מבין, אמרתי לחיים. כולנו כאלה. כולנו מומחים בלמצוא באחרים את הפגמים שגם אנחנו לוקים בהם. ההבדל בינינו הוא אחד. יש כאלה שמודעים לזה, ויש כאלו שלא. כשבונים לידינו חיים ולא מתחשבים בנו, נכון, אנחנו כועסים. כשאנחנו בונים והשכנים מתלוננים, זה לא כי מרעיש להם, זה כי הם צרי עין. תגיד אתה, כשמישהו צופר לנו כי עצרנו באמצע הכביש רק לדקה כי אין חנייה, אנחנו כועסים שהוא צופר ומעכבים אותו בכוונה כדי לחנך אותו לגמילות חסדים, אבל כשמישהו עושה לנו את זה, אנחנו כועסים ושולחים אותו לבדיקה אצל רופא. אלה החיים חיים. אם היו מציבים מולנו מראה כדי להראות לנו איך אנחנו מתנהגים, בדיוק כמו אלו שאנחנו כועסים עליהם, אם היינו נשארים בחיים, היינו מתים מבושה. נו, אהרון, תגיד, אמר לי חיים, ואיך זה באמת קורה לנו? למה באמת אנחנו לא מסתכלים על עצמנו לפני שאנחנו מאירים לאחרים? על זה יש לך תשובה? לי אין, אמרתי לו, אבל לפרשת השבוע דווקא יש. פרשת ראה נפתחת בפסוקים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם. שאלת את עצמך חיים, בשביל מה נכתבו הפסוקים האלה? האם צריך להסביר למישהו שלקיים את מצוות השם זו ברכה ולעבור עליהם זו קללה, וכי מישהו יחשוב את ההפך, ועוד לאלה שנכחו במעמד הר סיני? מה שהופך את השאלות האלו למורכבות עוד יותר, זה מדרש שמובא בפירוש העמק דבר על התורה של הנציב, וכך כתוב בו. משעה שאמר הקדוש ברוך הוא, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, שוב מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, אלא המצוות עושות את שלהם והעבירות את שלהם, הרי שתלוי במעשיכם. עד כאן לשון המדרש. שאלת את עצמך חיים, מה מוסיף המדרש בדיוק? הרי ברור שהברכה והקללה תלויים במעשים שלנו. אם נעשה מצוות נזכה לברכה, וכן להפך, אז בשביל מה נכתב המדרש הזה? כדי לענות על השאלה ששאלת, כדי להסביר איך קורה שאנחנו מבקרים אחרים במומים שיש בעצמנו, ובעיקר למה זה קורה. בפסוקים האלה משה רבנו לא מבקש ללמד את בני ישראל שמצוות גורמות לברכה ולהפך, הוא מלמד אותם הרבה יותר מזה. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד שלפעמים הברכה בעצמה הופכת לקללה. כשאנחנו מקיימים את מצוות השם מלמד משה, אין ספק שזו ברכה, וכשאנחנו עוברים עליהם, ברור שזו חס ושלום קללה. כשאנחנו דורשים מאחרים לקיים מצוות שאנחנו לא מקיימים בעצמנו, הברכה שאותה אנחנו מבקשים להנחיל לאחרים, עלולה להתהפך לקללה. למה? כי למרות שהאדם עובר על מצוות התורה, בשמיים מלמדים עליו זכות. אולי הוא לא יודע שמדובר בעבירה, ולכן לא מענישים אותו מיד. אבל כשהוא דורש מאחרים לקיים את אותה מצווה, והוא בעצמו לא מקיים אותה, לימוד הזכות מסתלק, שהרי הוא הוכיח במעשים שלו, שהוא יודע שמדובר במצווה. ואם למרות זאת הוא לא מקיים אותה ודורש מאחרים, המצווה שאמורה להביא ברכה, גורמת לו חס ושלום לקללה. לכן המדרש מלמד שהמעשים שלנו קובעים את הברכה והקללה. לא שהמצווה מביאה ברכה והעבירה קללה. זה ברור, בשביל זה לא צריך מדרש. המדרש מבקש ללמד שהאדם בעצמו קובע אם המצווה תשפיע ברכה או חס ושלום ההפך. שלא רק המעשים שלו קובעים את זה, אלא אפילו הפה שלו. זה נכתב כדי ללמד שאם הוא דורש מאחרים לקיים מצוות שאותם הוא מקיים בעצמו, זו מצווה שמביאה ברכה. אבל אם הוא דורש מאחרים לקיים מצוות שהוא בעצמו לא מקיים, למרות שמדובר במצווה, אפשר שחס ושלום היא תביא עליו קללה.
זה יפה, אמר לי חיים, אבל איך זה קורה לא הסברת? איך אדם שדורש מאחרים לקיים מצוות לא מקיים בעצמו את המצוות האלה? מה, הוא לא שם לב לזה? זה בגלל המילה שאותה לא הזכרנו, למרות שהיא כתובה בפסוק. עניתי לו, שאלת את עצמך למה משה אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? מה? הוא חשב שבני ישראל יחשבו שהוא ממציא את המצוות בעצמו? ברור שהקדוש ברוך הוא אמר לו לומר את זה. והתשובה פשוטה. במילה אנוכי, משה מבקש להשיב על השאלה שלך, על איך זה שאנחנו דורשים מאחרים להקפיד במצוות שאנחנו מזלזלים בהם. לכן הוא מזכיר את האנוכי כדי ללמד שמי שמקיים את המצוות, לא מפני שכך הוא חושב או מפני שכך הוא חונך, אלא מפני שמול העיניים שלו ניצב האנוכי שציווה עליהם, הוא לעולם לא ידרוש מאחרים את מה שהוא לא דורש בעצמו. לכן משה מזכיר את האנוכי כדי ללמד שכל עוד נותן התורה ניצב מול העיניים שלנו, הסיכוי שזה יקרה לנו נמוך מאוד. תחשוב רגע, אם יעקב שסירב לרכוש מעדנים של חברה שמזלזלת בדעות שלו, היה מגיע למכולת לא מהבית אלא מהר סיני, רגע אחרי שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו לשמור את יום השבת, האם הוא היה לוקח את הילדים שלו ללונה פארק שמחלל אותה? נכון שלא? את זה בדיוק מלמד משה, שכשהמצוות והמוסר לא מחוברות לאנוכי של הר סיני, אפשר מצד אחד לעבוד בשחור, ומצד שני לתאב חרדים שעושים את אותו דבר. מצד אחד לא לקנות מעדנים של חברה שמזלזלת בדעות של הלקוח שלה, אבל מצד שני לאכול את המעדנים של החברה המתחרה בפארק שבז לאמונה שלך. ועוד קל וחומר לסיום, אם כשחברה עסקית בזה לדעות הפוליטיות שלנו, אנחנו מפסיקים להתנדב לקנות את המוצרים שלה, למרות שבכלל לא ברור אם הדבר ישפיע עליה, כשאתרים מחללי שבת בזים לתורה ולאנוכי שלנו, נמשיך להתנדב ולבקר בהם? אם בכל זאת אנחנו מבקרים שם, כנראה שהאנוכי שלנו זקוק לרענון. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.